Yes, and again, me too, you're fair for the nation. You tell them, I'm going to tell them, you can. מה קורה כשהתודעה מאוד אקטיבית? איך בעצם התודעה פוגשת את זה? זה חשוב לדעת. כי אם היא אקטיבית ואתם חולמים, אז אוקיי, יושבים רק אתם חולמים. אם התודעה היא אקטיבית והיא בוחנת ושואלת ובודקת, אז קורית עבודה, קורה ניקוי, התרה. אני חושבת שמה שקורה לי זה, אני עולים הרבה מאוד דברים, אבל גם הניסיון שלי זה שהמבט יהיה פנימה, והמשחק הוא, זאת אומרת, התהליך הוא כזה של כמה זמן ייקח לי להחזיר את המבט פנימה וגם להתבונן על המחשבות ולשאול למה, זה, למה עכשיו אני, לא אני, למה עכשיו זה בא, מה העניין, מה מטריד, ולהחזיר את המבט פנימה. זה וגם אם יש איזשהו תחושות בגוף, אז להקל על הגוף, לא להקל, ומבט פנימה, כן לגרד, לא לגרד, כאילו, זה העיסוק. אז שאלה של למה היא לא רלוונטית. כי התשובה ללמה תמיד זה ככה. למה זה הופיע? ככה. למה זה קורה? ככה. כי זה קורה. כי זה הופיע. זה יותר לראות ולחקור ולבדוק אם המחשבה היא אמיתית או האם המחשבה היא נראית כמו חלום או האם היא מתעסקת עם משהו שכבר נגמר ולא באמת קורה יותר אז היא מדמיינת את זה. האם היא נעה לדמיון שעדיין לא קורה, האם זה רק תמונות מנטליות שהן בעצם ריקות, אין להן באמת נוכחות אמיתית. והתחיל לשאול, או ללא המחשבה הזאת מי אני, או האם המחשבה הזאת היא אמיתית, ואם רואים שהיא לא אמיתית, אז זה לא אמיתי, זה גם אפשרות, ואז שעוד מחשבה מופיעה, זה לא אמיתי, וזה לא אמיתי, זה לנקות. אחרי שרואים שזה לא אמיתי. זה אפשרות אחת. עוד אפשרות זה לבוא עם הצהרה ושאלה. המחשבה היא אמיתית, האם זאת האמת. הדמיון שהתודעה מדמיינת זה אמיתי, האם זאת האמת. אתם יכולים לענות, לראות ולענות, לא, זה לא אמיתי. אז ללא המחשבה הזאת, או ללא הדמיונות האלה, מי אני? ולהישאר שכן. לשאלה מי אני, אין תשובה מנטלית. או אפשר לבוא בעוד נואנס. מי שאני זה מחשבה, אם זאת האמת. מי שאני מושפע ממחשבות, אם זאת האמת. כן? אז ממש יותר ממוקד, לא להתפזר בעבודה עם המחשבות עצמן. אז זה דוגמה. יש בזמן האחרון המון מספרים בעוד. מספרים? מספרים, כן. מאחד עד שבע, חזרה, אחורה, קדימה. טוב בבית. אני לא חושב דווקא שיש לי מספרים שמונים. לא בגלל זה יש לי מספרים. כן, זה פשוט מופיע, זה שזה פתאום מופיע. כמו מחשבות אחרות, רק מחשבות שמופיעות זה מספרים. אני לא יודע מה זה אומר. רק לראות שגם זאת שחושבת את המספרים,
זה לא מי שאת. כן? זה המקום של שחרור, הראייה. תתחיל להיפרד מהרעיון שאני זה זאת שחושבת ומדמיינת ויש לה את המחשבות האלה ואחרי זה יש לה מחשבות אחרות. ודרך אגב, אל תחפשו איזה שחרור בעתיד של איזה חוויה מסוימת. ברגע שאתם רואים, באותו רגע זה השחרור. ברגע, אין איזה משהו, נקודה, ה-final stage, השלב המוגמר האחרון, כי זה בדיוק מלכודת של התודעה שהעתיד קיים. ויש עתיד, וזה יקרה בעתיד, במקום לראות שזה קורה באותו רגע. מה שזה קורה. אז גם לא לחפש חוויה מסוימת, כי גם זאת מלכודת. ואתה יודע מתוך הרגל, היא כן תחפש חוויה מסוימת. רק השחרור הוא בראייה, החוויה, או שהיא קורית או שהיא לא קורית, זה לא כל כך משנה. הראייה משחררת. חוויה זה כבר התבססות בעצמכם. זה קורה מעצמו. ואז לומדים להגן את התודעה שם. זה סיפור אחר. אני לא הבנתי זאת אומרת, אצלי זה לא קורה, שבשקט הזה שלי אני מחפשת האם זאת האמת, האם אני לא עושה חקר אותה, אני בשקט. ואז אין תנועה מנטלית? אז אני משתדלת להחזיר אותה. אז בסדר. אז את מעוגנת יותר בשקט. בשקט. אז לא צריך שתהיה תנועה מנטלית. ברגע שאתם חווים שקט ללא מחשבות, כמובן, אין מה לעורר את המחשבה. זה ברור. רגע, ואז זה אומר, כאן זה כבר משחק של תשומת לב. איפה התשומת לב? איך היא נעה? זה כבר עוד יותר עדין. כי היא נעה והיא נתפסת על איזה תמונות. לרוב זה תמונות מנטליות, כי התמונות מנטליות נראות הרבה יותר אמיתיות, כי זה חפצים של העולם. ואז היא נצמדת את תשומת לב על זה, והיא נעה. ואז התחושה של השקט נעלמת, למרות שהיא לא זזה. היא לא השתנתה. בייחוד שלא זזים, וחווים שקט. ואז כששואלים את השאלה, זה פשוט מתפוגג, ואז החוויה נחוות מחדש, או התחושה נמצאת מחדש, למרות שהיא הייתה גם קודם. היא נמצאת עכשיו, שהתמונות המנטליות גונבות תשומת הלב, זה בתחושה, וכשהתמונות נעלמות, התשומת לב חזרה לתחושה. רק התחושה היא חודרת לכל, היא חדורה בכל, בתוך המחשבה. אז ברגע, גם אפשר, כשיש תמונה מנטלית, איך שהתשומת לב נע, פשוט להסב תשומת הלב לתחושת הנוכחות של עצמכם. אותה מודעות שלא משתנה. עכשיו זה רק עניין, כמה חוויה מגלה את עצמה ובאמת חשים את זה. גם את זה התודעה לא יכולה לבחור, היא לא יכולה להחליט, עכשיו אני אחווה את עצמי. זה שטויות, שטויות, זה לא קורה כך. זה מגלה את עצמו לעצמו, זה כשזה קורה. ככל שהתודעה שקטה, זה חושף את עצמו יותר. ככל שהתודעה פחות בתגובה, אז זה מגלה את עצמו, זה יותר, המחשבות יותר שקופות. ככל שהתשומת לב מעוגנת בתחושה, התחושה מתחילה להיות רציפה, עם תנועה, עם דיבור, בפעולה, כשעוצרים רגע ויושבים, פתאום חשים שקט שלא זז, ואז פתאום אתם מתחילים לזהות שזה כל הזמן נמצא. רק איפה התשומת לב של התודעה היא פשוט לא על זה. אז זה לכאורה בא והולך, רק זה לא. מה שמופיע ונעלם בא והולך זה או התשומת לב או מחשבות שמופיעות ונעלמות. אתם עצמכם לא באים ולא הולכים לשום מקום. אוקיי? אז זה חידד לא למה. כי זה פסיכולוגיה. את מתחילה להתעסק למה, וזה ככה, וזה אומר שאין, לא, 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 לא. אני רציתי לומר שלפעמים נראה לי שאני מביאה באופן...
באופן אובססיבי, קומפולסיבי את המחשבות, אבל אני יודעת שאתה תגיד שזה לא... כאילו, לפעמים יש קטעים זה, זה רק הרגל. כן, שיש את השקט הזה, ואז אני אומרת, אוקיי, בוא נעשה סקנינג על החיים שלי, פה, מה המצב? והמחשבות מופיעות, אבל... ואז זה רק, זה ההרגל עוד פעם, כי זה, את אומרת, בואי נחלום רגע. מה את בעצם תיארת? תיארת חלום. נעשה סקנינג של החיים שלי, זה אומר, החיים שלי הם הזיכרון, ומה יקרה בעתיד, נכון? רק אם תבדקי באמת, החיים שלך, לכאורה, הם רק עכשיו. כן? אם, למי אנחנו מתייחסים החיים שלי? גוף פיזי, נכון? הגוף פיזי חי רק ברגע. אין לו שום מימד אחר של זמן. אין לו את האתמול ולא מחר. אז זה בסדר, רק זה ההרגל. זה ההתניה. היא כבר הוזנה, תורגלה כל כך הרבה זמן, שזה פשוט עכשיו מופיע. זה חלק מההתמכרות. כן, שליטה. נראה לי גם עכשיו אתם יכולים לחוש את עצמכם. יש לעולם גשמי עכשיו. תחוש איזה משהו, נוכחות, שכמובן היא מודעת לעצמה, שקטה. אולי בהתחלה זה ברקע, אחר מכן זה ללא שום גבול, חסר גבולות.